ולכן אני בוודאי אינני אדם שקולו איננו נשמע כאן. ואחד מן הדברים שהם הנושאים לשיחות האלה, שלא אני יוזם אותם, אלא אנשים באים אליי. אחד הנושאים זה עניין הסירוב לשערי בשטחים הכבושים. ובעניין זה פונים אליי עשרות, עשרות ועוד עשרות, אני חושב שזה מסרף למאות. והם יהודים. משום שאומרו את זה, לא רק שהם, הדברים האלה ידועים בכלל, וידועים בכל העולם, כן? ידוע באוסטרליה וידוע בנורווגיה, שבשטחים אנחנו משתמשים בעינויים, בעינויים, על פי היתר שניתן על ידי ייצור אנושי אשר עד לפני 3 שנים היה נשיא בית המשפט העליון במדינת ישראל. זאת אומרת אישיות שהיא למעשה מכובדת יותר מאשר נשיא המדינה וראש הממשלה. והוא בפירוש נתן היתר להשתמש בעינויים כדי לסחוט הודעות משבויים ערבים. אתם מבינים עכשיו מה פירוש המילה יודונאסים? מי טוען משהו? תגיד שאין זה מדויק כשאתה אומר... רגע. כן, לנדאו, כן. אשר מתיר להשתמש בלחץ פיזי מתון. זאת אומרת שיש יודונאצים. יש יודונאצים. זה מזעזע אותך? זה לא מזעזע אותי, כלא, אני קווה עובדה. אני הגבעתי את כולי רק מפני שיש בני אדם שאינם יודעים את הדבר הזה, ולכן צריך להשמיע את זה בזניהם בכל רם. שיש יודו נאצים. אתה אומר את זה מכיוון שבאמונה שלמה אתה מאמין שזה ככה, אתה רואה שזה ככה או זו פרובוקציה? אני רואה שזה ככה, כן, אני רואה שזה ככה. משווים הכיבוש, משווים מדעת ושלא מדעת עם הרצח. היהודים הרבים. כן, אבל הוא לא יחיה זמן רב בגללכם. אם השלטון האמריקני בדור שעבר ביצע את הרשעות המטופשת והטיפשות המרושעת הנקראת וייטנאם, והיום הלא כל אמריקה מכירה בדבר הזה, כל אמריקה מכירה בדבר הזה, שזה היה רשעות מטופשת, טיפשות מרושעת, כן, שעם זה שלחו מאות אלפי חיילים אמריקנים שם, ו60,000 חיילים אמריקנים נהרגו שם. היום לא תמצא אדם באמריקה שיכול להסביר לשימה. נו, שותפים הדבר הזה היו גם יהודים. למשל, רמה ראשונה, האדון קיסינג'ר.
הוא אחראי למעשה, כן, שנהרגו שם רבבות אמריקנים ומאות אלפי וייטנאמים. אבל כאן לא תוכל להאשים את העם היהודי, משום שהוא פעל כפוליטיקאי אמריקני, לא כפוליטיקאי יהודי. לעומת זאת, אם אצלנו, לא ניקח דברים שנתפסנו לדברים האלה, לפני, אומרים שהיה לפני חודש או חודשיים, נערה ערבייה בת 19, שהיא, לא כל ספי, חברת פתח או משהו מעין זה, נתפסה, היא נמצאה במאסר, ומחזיקים אותה באזיקים, יומם ולילה, כן. אין שום טעם בדבר הזה, זה מה שנקרא הלחץ הפיזי המתון, מחזיקים אותה ב... נו, היא הרה, היא קרה ללדת, ואסור להוריד את האזיקים מידיה, והיא ילדה את הילד כשידיה באזיקים. וזה אחראי העם היהודי. תדע, המקרה הזה כשלעצמו, כשנפשם בכל העיתונות, מספיק שעליו יאמר מה שאמר ירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח. זה לא היה מדיניות היום של ממשלת ישראל מכפישה את שמו של העם היהודי? כן, לכן אמר, אני אמרתי את זה. פסוק בירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח.